אוקיי, אז מה קורה אנשים? אני דניאל מערוץ מה הבלוג. רגע, אני חייב להוציא את זה. ביום, כמו שאתם מבינים וגם לפי הכותרת, החלום שלי התגשם. כן, כן, כמו ששמעתם. אז ככה, מי שזוכר, בערך לפני שנה העליתי את הסרטון הזה. אז בשבוע האחרון, אם ראיתם, יצרתי חדש של יוטיוברים, ארטיק פליי. למרוח את זה. איזה ריח מסריח. שכמו שאתם יודעים יש את הארטיק יוטיוברים, אז מה שעשיתי זה בעצם את האתגר שיצא לי מהארטיק. כמובן לא הייתי קשור לארטיק, אני פשוט עשיתי את האתגר. ומה קורה שנה לאחר מכן? אני מקווה מאוד שאתם מוכנים לשמוע את זה. אני נמצא על ארטיק, קבלו את זה. הנה אני פה באמצע מגלוב. חברים, אני פה על ארטיק, זה ממש ממש מטורף. בחיים לא האמנתי שאני עומד להיות על ארטיק. אז חברים, ארטיק פליי 2 הדור הבא. וכמו שאתם יודעים שאחרי שאתם אוכלים את הארטיק יש פה אתגר על המקל. אז אחרי שאתם גומרים לאכול את הארטיק, יש לכם על המקל אתגר. כמו שאתם יודעים, מי אם לא, אני ממש אוהב לעשות אתגרים ומתיחות, אתם יכולים לראות את זה בערוץ. כמו שאתם רואים, האתגר שלי זה ספרו על המשפחה שלכם. אז כמובן, מי אם לא, אני עומד לעשות את האתגר הזה. ורגע לפני שאני עושה את האתגר, אני רוצה להזכיר לכם שגם אתם יכולים לעשות את האתגרים האלה ולהעלות את הסרטונים ליוטיוב, בדיוק כמו שאני העליתי לפני שנה את הסרטון הזה. ואתם יכולים לזכות בפרסים ממש ממש שווים. מי לא אוהב פרסים? אני ממש אוהב פרסים. מה עם הפרסים? פלייסטיישן 4, טיסה זוגית ללונדון, ובאמת יש לכם שם מלא מלא פרסים. אני ממש רוצה טיסה ללונדון, באמת. אני הייתי עושה שם כל מיני ולוגים וזה, זה היה ממש שווה. אז ככה, דבר ראשון, הרבה מכם לא יודעים, אבל חוץ מאח שלי עומר שאני מותח אותו הרבה, יש לי אחות קטנה. לפני בערך שבועיים, אני, אבא שלי ואח שלי טסנו לבוקרשט ברומניה בשביל הופעה. ויום אחד, אוי, זה נשמע ממש ממש מפחיד, כאילו, אבל זה לא מפחיד. וביום האחרון החלטנו שאנחנו רוצים לעשות טיול, וזה שעתיים נסיעה, זאת אומרת שזה ממש רחוק. אנחנו נסענו לשם בשביל לראות משהו מסוים, וזה היה סוג של מקדש כזה. להגיד לכם את האמת, אני בכלל לא יודע מה זה, אבל בכל זאת, אנחנו הגענו לשם והגענו למקדש, ופתאום אנחנו מגלים שמתחיל מבול מטורף. אבל עזבו את המבול, המבול אפשר להסתדר, זה מקדש סגור, גם יש שם כל מיני מקומות מחסה. אבל אנחנו מגלים אחרי השעתיים נסיעה שאנחנו צריכים לעמוד בתור של לא פחות משעתיים. שעתיים לעמוד בתור בשביל להיכנס למקדש, שאתה תהיה בו ערך 20 דקות, חצי שעה. ואנחנו החלטנו, אחרי כל זה, אנחנו לא נכנסים למקדש, זאת אומרת שעתיים נסיעה הלכו לפח. אז החלטנו שאולי אנחנו נלך לאכול באיזה מקום. הלכנו לעשות את זה, הלכנו בהתחלה למסעדה אחת, ישבנו שם איזה 20 דקות, וזאת הייתה מסעדה ממש ממש גרועה. אז אמרנו שנלך למסעדה אחרת, הלכנו למסעדה אחרת, מסתבר שגם היא לא הייתה פחות גרועה מהמסעדה הזאת. ובאמת שזה היה היום האחרון של הטיול, וזה היה ממש מבאס לגמור ככה את הטיול. אבל כן, אני עדיין לא קולט שאני נמצא על ארטיק. אם אתם קונים את הארטיק ומצלמים סרטון, תשלחו לי קישור באינסטגרם, דניאל.אי.אל, שאגב, אם אתם לא עוקבים, עכשיו תעקבו. וזהו, זה היה הסרטון שלנו להיום. שבוע הבא עולה סרטון סיאנס ממש ממש מטורף, אז לא כדאי לכם לפספס. אז תרשמו לערוץ, תפעילו את הפעמון כדי לדעת מתי הסרטון הזה עולה. ועוד כל מיני עדכונים לגבי הסרטון יהיו באינסטגרם. אז תוכלו להירשם לערוץ, לתת לייק, לקו באינסטגרם, ואנחנו נתראה בסרטון הבא. יאללה ביי.